אורט אביתר מחזור כ"ז, יש לכם הכתרה, וואלה, כבר נגמר הכתרות, מה עכשיו נזכרתם? תנו בראש, תהנו, הכי חשוב שיהיה מצחיק, שיהיה מגניב, שיהיה צח, סתם, מה עובר עליי? תהנו, זה הכי חשוב, ותנו בראש, סומך עליכם שיהיה מצחיק, חג שמח. אז לתלמידי י"ב היקרים, לרגל ההכתרה שלכם, אני רוצה לברך אתכם בהצלחה, אושר, בריאות, וכל מה שתשאפו תצליחו. נכון. אהלן כיתה י"ב, מחזור כ"ז, אורט אביתר בית שאן. איזה כיף. אני מה זה מאחל לכם המון הצלחה בהכתרה. יהודה גרובס, למי שמכיר, ולמי שלא, עוד יכיר. שלום עליכם תלמידי כיתה י"ב, מחזור כ"ז, כאן מני אסיה, כשרוצה לברך אתכם לרגל ההכתרה, עלו והצליחו שהשם יהיה עמכם, תבורכו, תשגשגו, תפרחו, תעשו נחת להורים ולכל עם ישראל בכלל, והצלחה עוד מעט הצבא, אז בהצלחה גדולה, שמרו עלינו ושהשם ישמור עליכם, אתם גאווה לכולנו, אז תודה רבה לתלמידי כיתה י"ב, מחזור כ"ז, על ההכתרה, נכון, ביי לכם. למחזור כ"ז מאורט אביתר מבית שאן, ברכות לרגל ההכתרה, בעזרת השם תמשיכו לעשות ובעזרת השם תמשיכו להצליח, ממני בהערכה גדולה, מיקי. מחזור כ"ז, שמעתי שיש לכם את ההכתרה הכי שווה בארץ ורציתי למסור לכם חג שמח, תהנו מההכתרה הזאת, אל תשכחו לחלוץ נעליים, אוהב אתכם המון. אורט אביתר בית שאן, שמעתי שאתם חוגגים הכתרה, אז רק רציתי לאחל לכם המון המון מזל טוב, תמשיכו להפיץ טוב, תמשיכו לעשות טוב ושתגשימו את כל החלומות שלכם. אל בני המחזור ה-27 של ישיבת אביתר בית שאן היקרים, הרבה הצלחה בכל אשר תפנו, השמיים הם הגבול, הרבה הצלחה. תלמידי אורט אביתר היקרים, לכבוד ההכתרה, מאחל לכם הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה שמחה, שתזכו כל אחד לסמוך בחלקו, לממש את ייעודו ושתאירו את האור המיוחד שיש לכם להאיר לעולם. הרבה מזל טוב. תלמידי כיתה י"ב, מחזור כ"ז מישיבת אורט אביתר בית שאן, לא יודע איך זכרתי את כל הפרטים האלה. אני רוצה להגיד לכם שיהיה לכם בהצלחה בהכתרה, כנראה שכולכם הולכים להיות מלכים, אני באמת לא יודע מה זה אומר, אבל שיהיה לכם בהצלחה, אשריכם! כיתה י"ב, מחזור כ"ז, מאחל לכם הרבה הצלחה בהמשך הדרך וכל מה שתעשו. אתם חכמים, גאונים וחזקים, אמן אמן, שתצליחו בחיים, כי אני באמת מאמין שאתם יכולים, ואני באמת סומך עליכם ואוהב אתכם מלא, אז בהצלחה. מה קורה תלמידי כיתה י"ב במחזור כ"ז בבית שאן? אני שמעתי שיש לכם הכתרה מטורפת ורציתי לאחל לכם מלא בהצלחה בהכתרה. מי ייתן, תדעו להכתיר את הבן אדם הנכון ותבואו להצגות ותעקבו אחריי, זה הכי חשוב. מחזור כ"ז בית שאן היקרים, אוהב אתכם, מאחל לכם בהצלחה, ראש ובראש של הבריאות וההצלחה. אם אתה מבולבל, סרט אלעד, היידה. מחזור כ"ז מישיבת אורט בבית שאן, תקשיבו לי טוב, יש שותפים בכלל, אני שמעתי שאתם מרימים הכתרה לפנים, הייתי 14, רוצה שתלכו בכוח, בגאווה עצומה ועם חיוך, ואחרי שאתם מקבלים את כל הדברים היפים האלה, אל תשכחו להודות לריבונו של עולם, כי תכלס הכל ממנו, תנו הכתרה לפנים שכולם יתגאו בכם. תודה השם! מה העניינים תלמידי כיתה י"ב, מחזור כ"ז ישיבת אורט בית שאן, מה שלומכם ידידיי? בארי פנה אליי בשביל שאני אעשה לכם סרטון לכבוד ההכתרה הקרבה ובאה. עוד מעט מכתירים אתכם, אני כבר מכתיר אתכם ואני מאחל לכם המון בהצלחה. אוהב אתכם מאוד, אני שמח שאתם אוהבים ומאזינים לפודיום. אתם אוהבים אותנו, אנחנו אוהבים אתכם. אני מאחל לכם לעוף על החיים, תעופו, תבלו, תהנו. אני שמח שאתם מגיעים לרגע ההכתרה. וזהו, יאללה, תבלו חברים, אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד. אורט אביתר בית שאן, מחזור כ"ז, האדירים, האלופים, האמיצים, הגיבורים, לא יודע, כל מיני כאלה. ברכות להכתרה, מזל טוב. האמת שאני חייב להודות, אני לא כזה מבין בזה. קשור לפורים, נכון? משהו כזה. אז שתהיה הכתרה טובה, הכתרה קצבית, הכתרה כיפית, אני יודע, ושהטובים ינצחו, ויאללה, תנו בראש, ותהנו מהחיים, מה אני אגיד לכם? תהנו מהחיים, יאללה, אוהב.
טוב, מחזור כ"ז, ישיבת אורט, אביתר, בית שאן, מה קורה איתכם? שמעתי שיש לכם הכתרה, אז תנו בראש, אני סומך עליכם ואוהב אתכם. אז עכשיו כ"א כסלו, וכבר מחזור כ"ז פנו אליי לברך להכתרה. ראית מה זה בוסי? קודם כל, הראשונה היא לימדה אותי מה זה הכתרה, זה ממש מרגש אותי. חשוב. תבחרו נכון, תעשו חיים, שבור את כל הכללים, הרב החדש. ולהיות בשמחה תמיד, זה מה שחשוב. ביי ביי. כיתה י"ב, מחזור כ"ז, מבית שאן, אורט אביתר. הרבה תארים יש לכם, אבל רק תואר אחד הוא זה שחשוב. אז זה של ההכתרה, הדבר הזה שאתם עושים. אני רוצה לברך אתכם בחג שמח ואחלה הכתרה. זהו. ואל תשכחו בחיים שהימין הערכי הוא מספר 1. אוי, וכן, ואם... לתלמידי כיתה י"ב היקרים, מחזור כ"ז, מישיבת אורט אביתר בבית שאן, אני רוצה לאחל לכם הצלחה להכתרה, שכל החיים תחייכו ושיהיה לכם מחשבות טובות ודיבורים טובים. אוהב שילה אליה. קורא כיתה י"ב, מחזור כ"ז, אורט אביתר, זכרתי אורט אביתר בבית שאן, יש לכם הכתרה בקרוב, אני לא יודע מה זה. מבחינתי שמים לכם כתר על הראש ונוגעים לכם עם שרביטים בכתפיים. תהנו מזה, תהיו טובים, תהיו טובים. לכל החבר'ה המגניבים של כיתה י"ב מישיבת אורט בבית שאן, כאן כפיר צפריר, אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה בהכתרה, אוהב אתכם מאוד, אתם פחד אלוהים, תנו בראש. שתהיה לכם את ההכתרה הכי טובה בעולם, אני אוהב אתכם המון, שיהיה בהצלחה, נשיקות. תלמידי כיתה י"ב מישיבת אורט, שיהיה לכם בהצלחה בכל מה שתעשו, שמעתי שאתם מסיימים בדיוק, אוהב אתכם, הבחור מיפן. מחזור כ"ז היקרים, סומך עליכם שתהיה הכתרה לפנים, אני אוהב אתכם, שיהיה המון בהצלחה, נשיקות. מחזור כ"ז מישיבת אורט אביתר בית שאן היקרים, נאחל לכם המון בהצלחה בהכתרה, בטוח שיהיה מדהים, מחכה לשמוע ביקורות טובות, אוהב אתכם מאוד. אורט אביתר בית שאן, האהובים והיקרים, אני רוצה לאחל לכם את כל הטוב שבעולם, המון הצלחה בהכתרה, שתמיד תבלו ותהנו ותצליחו, ושנשמע בשורות טובות וחדשות טובות, שיהיה רק בשמחות. בהצלחה ודש לכולם. תלמידי כיתה י"ב, מחזור כ"ז, מישיבת אורט אביתר מבית שאן, שמעתי שיש לכם הכתרה, זה קודם כל הכבוד, ואני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה בהמשך. אוהב אתכם. ישיבת אורט היקרים, שיהיה לכם המון בהצלחה בהכתרה, שיהיה לכם בהצלחה ותנו בראש. למחזור כ"ז היקרים, אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה, אוהב אתכם, תנו בראש. מחזור כ"ז, ישיבת אורט אביתר, בית שאן, אתם אלופי האלופים, שהקדוש ברוך הוא ישמח אתכם ויברך אתכם, תזכו לשפע, ברכה, הצלחה בכל מעשי ידיכם, כל אחד במסלול שלו, שילך קדימה, תזכו לנצל את כל הכוחות שלכם לדברים הכי טובים בעולם, אתם מדהימים, בהצלחה. יש מצב, לא בדקתי את זה. גם אני לא בדקתי, ואני בטוח שאין לו אף צאצא יהודי. גבירותיי ורבותיי, קבלו את הגברת, עירית לינור. כולם יודעים שהצופים של הפטריוטים זה באמת אין עליהם הכי מוצלחים ונחמדים בעולם. יש לנו גם חבר'ה צעירים, ועכשיו זה העונה שבה פונים לחברי הפאנל ומבקשים להם מראש לצלם סרטונים להכתרות. וגם אני קיבלתי פנייה כזאת מתלמידי כיתה י"ב, מחזור כ"ז מישיבת אורט אביתר בית שאן. עכשיו נעניתי לבקשה הזאת, וצילמתי להם סרטון, ותראה, כולם היו מעורבים, עטלי הוסיף הערה משלו, יאקי בבגרות ובאלגנטיות עשה פרצופים ברקע, בקיצור סרטון קלאסי להכתרה. אני שולחת להם את זה, ותראה את החצופים האלה. איפה ינון? כן, לא רוצה להטריח, אבל נשמח בבקשה גם סרטון קצר של ינון. כאילו... אל תגיד להם בשידור חי, אורט אביתר, תגיד משהו. הנה, אז הנה, קיבלתם. גבירותיי ורבותיי, כפי שקלטתם, נמצא איתנו פה הימין הערכי. ירושלים, את הדברים הבאים. ירושלים היא זיכרון נאצל מהעבר וערש דתנו, מנוחה כדי לראות... לבוגרים היקרים של יד בש, מחזור כ"ז המהולל. רוצה להגיד לכם, בהצלחה בהפיכה. תעשו את הדברים כמו שאתם יודעים, הכי טוב, הכי חזק, הנערים הכי מדהימים ומוצלחים של בית שאן. בהזדמנות זו, בני הכפרה עליך. לאחל לכם המון בהצלחה, ואל תשכחו שאתם מציגים, אני בקהל.